ילמדו בו הוא חלק ממטווח הברווזים על כביש 90. הם לא יודעים איך זה ייראה. אני מתכבדת, אבל באמת מתכבדת ומתרגשת ומודה בכל לב על האומץ שלך שנמשך כבר חודשים. אלישבע אסקורלנדר. בא לי לצרוח כל כך חזק עד שיגמר לי הכל. בא לי לצרוח כי בזמן שהאשם חוגג יום הולדת לבן שלו במיאמי, ילדים כאן נרצחים. בא לי לצרוח שלא ישנתי במיטה שלי כבר 323 ימים! בא לי לצרוח שנמאס לי מהחרדה היומיומית לסבא וסבתא שלי שנשארו לדאוג לאזור שהוא הפקיר מזמן. בא לי לצרוח שכל מילה שיוצאת לו מהפה היא שקר והסתה. מחרב לי את העתיד, הוא מחרב לנו את העתיד. אני נערה בת 13, אני לא אמורה לדאוג אם יהיה לי בית לחזור אליו או לא. אני לא אמורה לדאוג שאני בפיגור בחומר כי לא למדתי שנה. בגללך, לך לא אכפת. לא אכפת לך מ-36,600 ילדים וילדות, נערים ונערות במדינת ישראל שלא למדו כמו שצריך או בכלל כמעט שנה. אני לא אמורה להישאר ערה כל הלילה בחרדה לאזור הכי יפה בעולם, לבית שלי. שעברו כבר 323 ימים. 323 ימים שבהם החטופים והחטופות בעזה סובלים, מעונים ונאנסים. וחברי הכנסת יוצאים לפגרה. מגרש כדורגל במג'דל שמס. האסון הזה רק מבהיר את רמת ההפקרה, את רמת הנטישה. זאת הייתה יכולה להיות אני. אלו היו יכולים להיות החברים שלי או הילדים שלכם. הדרוזים הם שכנים שלנו. הם לומדים איתנו. הם חיים איתנו. לא, זה לא מספיק שהשם הגיע לביקור תנחומים, כי אנחנו לא מוכנות שיהיה כאן עוד 7 באוקטובר! אם אנחנו לא נלחם על העתיד שלנו, נצא לרחובות ונצעק הכי חזק שאפשר, פשוט לא יהיה לנו כאן עתיד. עתיד דמוקרטי, שוויוני, והכי חשוב, משותף ומאוחד, לעומתו, שרק מפלג. אסור לנו לוותר.
אסור לנו לשחרר, אסור לנו לאבד את התקווה בשביל החטופים שלא יכולים לזעוק בשביל עצמם ובשביל כולנו.